בחיצוניות, כאילו, אני אנסה... כן, זה לא עובד, זה לא עובד. אבל בלב שאני רואה אותה, אני אשים לה איזה אחת. זה לא עובד. הלב לא מסכים. רגע, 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 זה לא עובד, אני מסביר לך. אני מבין מה קורה, אני אסביר לך, תקשיב. אין דבר כזה, תראה, אני מנסה לא לשנוא אותה, אני מנסה להגיד לעצמי שלא שונא אותה, אני מנסה להגיד לעצמי, אל תשנא אותה, אל תשנא אותה, זה לא עובד. זה לא עובד. אתה צריך ללכת לשורש של הדבר. אני שונא אותה כי משהו. אם תפתור את המשהו, לא תשנא אותה. לא תפתור את המשהו, תמשיך לשנוא אותה. אין, בוא תנסה לשכנע את עצמך. אני שונא אותה כי אני לא מוכן לקבל איזה שם. שפגעתי, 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 ואם לא תקבל את זה, אתה תמשיך לשנוא אותה, ואין לזה פתרון. איך אני אקבל את זה? זו שאלה אחרת, אבל קודם כל תבין, רגע, אבל קודם כל תבין, אין דבר כזה אני מנסה לא לשנוא אותה, אבל האש בוערת, אתה חייב לכבות את האש. בסדר, איך אני אעשה? יפה. היא פגע בך? במה? פגע בך? באגו, נכון. עכשיו, אם אתה תהיה מוכן לקבל את זה שפוגעים לך באגו, כאילו אם תצליח להגיד, גם אם פוגעים לי באגו, מה שדיברתי איתך פעם, בלי זה לא אותו נקודה. אם תצליח להגיד, גם אם היא פוגעת לי באגו, כי זה לא היא, תראה, אתה לא מוכן שיפגעו לך באגו. זה לא שאני גם אם באגו, אני בסרט. תלוי בעוצמה. תלוי בעוצמה. יפה. אתה קם בבוקר, אוקיי, מה אני רוצה מהעולם? לא מוכן שיפגעו לי באגו. למה? מה אכפתך? לא יודע, לא רוצה. לא מעניין אותי למה, לא רוצה. אני אומר לך, אבל למה? מה אכפתך שפוגעים לך באגו? מה זאת אומרת למה? ככה אני רוצה, לא, לא מוכן, לא, אל תפגע לי באגו. אוקיי, עכשיו זה ההחלטה שלך. עכשיו, בגלל שאתה לא רוצה שיפגעו לך באגו, לכן כל כך רע לך מזה שפוגעו לך באגו, ולכן אתה מאשים אותה, ולכן אתה שונא אותה. אבל אם אתה תשנה אסטרטגיה, שזה, תראה, זה מאוד פנימי, זה מאוד עמוק, אבל אם תביא את עצמך למצב, וואלה, כאן יפגעו לי באגו, אז פגעו לי באגו. מה יכול להיות? פגעו, השפילו אותי, השפילו אותי, אז מה קרה? אני הרבה יותר גרוע ממה שהשפילו אותי. מה השפילו אותי? שאני זה, אני הרבה, זה נתנו לי כבוד. אני זה שידע איתך כל כך הרבה שנים, זה בכלל הישג גדול. איך היא בכלל הסכימה מההתחלה בכלל? מה, היא נמצא אותך רק כל כך הרבה שנים? הייתה צריכה מההתחלה בכלל, אולי איך שהיא רואה אותך כבר עכשיו, תבין? להעיף אותך. בכלל היא פרגנה לי לאגו, שהיא סבלה אותי כל כך הרבה זמן. תבין? כאילו אם האחר יותר רגשי נחיתות, אז היא אומרת, תראה איזה כל הכבוד שבכלל הייתה איתי. אבל אתה יש לך אגו ולא, לא? אבל אני סבלתי אותה. גם אני סבלתי. הנה, אגו, צועי. לא משנה, תקשיב, זה לא משנה מי סבל את מי. הרעיון הוא שאתה צריך, אתה צריך להגיע למצב, שאתה אומר, מצד אחד, אני איתה בזוגיות ואני לא רוצה שהיא תפגע בי וכו' וכו' וכו', וזה בסדר גמור. אם היא פגע בך, זה בסדר גמור להיפגע, וזה בסדר, הכל בסדר גמור. אבל מצד שני שתבין שזה לא מחויב. זאת אומרת, כי אתה יכול להגיד, יאללה, מה שקורה, קורה, נגמר הדין, לא אכפת לי, פגע בי, לא פגע בי, טוב. ככה נסתכל, לא? כן, יש לך את האופציה, אתה לא חייב. אתה לא חייב. אבל אם לא, אני אמשיך לסבול אם אני לא אגיד ככה. זה נכון. אבל זה נראה כמו שכבה עצמי, כשאתה אומר את זה. צריך להתבונן, זה פנימה לדעת. אני מסכים איתך. אני מסביר לך. זה לא להגיד את זה, לא להגיד את זה רק בפה. לא, להגיד את זה. זה לא תופס. פשוט תבדוק, למה אני לא רוצה את זה שהיא בגדה בי, למה? תחפור. כשאתה לא מבין את זה, אני לא שונא אותה. כן, אני מוכן לשנוא אותה, רק אם תסביר לי למה זה רע. מה זאת אומרת? אני לא יודע. ככה, כדאי. בסופו של דבר, אני לא יודע למה זה רע. בסוף, כי דענו בזה פעם שעבר. אז עוד פעם, עוד פעם. עכשיו, תראה, אם אתה כל הזמן תהיה על בסופו של דבר, אתה לא תרצה שום דבר. כי בסופו של דבר, אני לא יודע שום דבר, אז אני לא יודע אם זה טוב או רע לאכול, אני לא יודע אם זה טוב או רע להיות בריא, לא יודע אם זה טוב או רע לעבוד, לא יודע שום דבר. אז אתה לא תעשה כלום. אני מסכים לך, אבל אתה יודע שאתה הרבה דברים בדרך. זה לא רק זה, ואז היא נתן לי את הילדים, ואז אני צריך לקדם את הילדים, ואז אני לא יכול לצאת. ואז אני אלף דברים צריך לעשות, אז כאילו אין לי חיים אני מרגיש. מה רע בזה? אז אין לך חיים. אז היא רוצה לעשות לך, תקשיב, היא יודעת שבסוף אתה תמות. גם היא תמות, אז מה? רגע, תקשיב עד הסוף. נו. היא יודעת שבסוף היא תמות. אז בואי נאמר. היא יודעת שבסוף אתה תמות. עכשיו היא מרחמת עליך, היא אוהבת אותך, היא אומרת, אם אני אהיה לחיים כל כך טובים, כשאמות יהיה לו מאוד קשה. זאת אומרת, בוא נצמצם אותו, איך שאמרת, בוא נעשה שלא יהיה לו חיים, כדי שכשהוא ימות, הוא לא ירגיש כל כך סבל. אתה לא מבין שאם היה לך חיים כל כך טובים, היית מפחד פי מאה למות?
למה יכול להיות? יכול להיות. מה, אתה אמרת, אין לי חיים, אין לי חיים. אין לי חיים באמת. יפה, זאת אומרת, שאם אומרים לך, בוא ניקח לך את החיים, אתה אומר, יאללה, מה זה משנה, אין לי חיים בכל מקרה. זה לא משנה. נכון. אתה יודע כמה אנשים מפחדים למות? אנשים היו מוכנים לתת הכל רק כדי לא לפחד מהמוות. רק את השם בשביל עוד יום בחיים. לא חושבתי על זה אף פעם ככה. תעשי, נחשב תחשב עליה. אבל מצד אחד אני כן, כי אני אגיד לך למה. יש את ההיפוך, מה שאני אגיד לך. יש את ההיפוך, אני אגיד לך למה. כי אם חס וחלילה אני אקרה לי משהו ואני אמות, לא יהיה מי שהם הילדים שלי. כי אני לא סומך עליהם. זאת אומרת שלמה אתה סובל? כי לא עשתה לך מספיק רע. אם הייתה לוקחת את הילדים לגמרי... הייתה גומרת אותי. אבל אז לא היית מפחד מי דאג להם אחרי שתמות. כי בכלל אתה לא מכיר אותם. אם הוא עשה לי זה רגע, זה לא נכון. זה נכון, אבל אם היית לקחת אותם לגמרי... היית ממסקת אותי. אבל היה לך פחד אחד פחות. תכלס. מה שאני בא להגיד, אתה נעול בראש, נעול, אני צריך שהעולם יעבוד ככה. ככה הוא אמור לעבוד. אתה צודק מה שאתה אומר. אולי הוא צריך לעבוד הפוך. מה שאתה אומר, זה נכון. אני חושב שהעולם צריך לעבוד ככה, והוא לא עובד ככה. נכון. איך אתה סופק? תקשיב, תקשיב. תקשיב, יש סרט, אתה רואה סרט? זה הסרט, זז, סרט זז. עכשיו, זה הסרט, תרצה לא תרצה, זה הסרט, עכשיו אתה בסרט. עכשיו או שאתה מסתנחרד איתו, או שאתה סובל ממנו, אין אופציה נוספת. או שמה אני איתו? מסתנחרד, מתאים את עצמך. הבנתי, או שמה אמר לך את זה? או שאתה סובל ממנו, אין עוד אופציה. או שאתה אומר שאתה רוצה את זה, או שאתה לא רוצה את זה. תקשיב. אני מכבה את הסרט אם אני לא רוצה את זה. אתה לא יכול, גם לכבות הסרט זה חלק מהסרט. אם אתה מכבה את הסרט, מה קורה? אתה עובר לסרט אחר. אתה מכבה את הסרט, עכשיו התחלת סרט חדש. אתה חושב שתרצה אותו? לא. גם שם אתה תגיד, אני רוצה שיהיה ככה. והפוך. מה אתה עושה? תקשיב, יש משהו פנימי. או שאני מוכן לכל הסרטים מתאימים לי, תקשיב, או שכל הסרטים מתאימים לי, או שלא טוב, או שאני תמיד סובל למשהו. זה לא נכון, זה תמיד ככה, נכון? נכון, אז אני לא רוצה לסבור. מה? אל תסבור. הנה, אמר לך אל תסבור. אל תסבור. אני שואל, מה זה לסבור? אה, כן. תכף, תכף, עוד כמה דקות. אליאל, אבל אני סובל, מה זה אל תסבור? מסכים את המחשבות שרצות לי ביום ובלילה, אני אסבור. אני אסבור, תקשיב, תקשיב. בוא נלך עכשיו כיוון חדש, בסדר? כל מה שאני אומר נשמע לך הגיוני. הגיוני. נכון. הבעיה היא שזה רק הגיוני, אבל לא מעשי. אז איך אני לא מעשי? רגע, זה נכון? זה הגיוני לי, מה שאתה אומר הגיוני לי? כל מה שאתה אומר לי הגיוני לי. אני לא בטוח, אבל אני חושב שזה הגיוני לי. נכון, אבל אני לא מרגיש, לא מצליח להרגיש את זה. בדיוק. אני מבין שאני לא אמור לכעוס, אבל כועס. מה לעשות? יפה. מה שזה אומר, שאצלך ההיגיון לא... דומיננטי בחיים. אם אתה פועל בצורה אמוציונלית ביום יום, אז אתה בעצם מתעלם מהשכל שלך והולך אחרי הרגשות שלך. אתה מבין? אם אתה ביום יום, ביום יום, בדברים הקטנים, בעבודה, בדברים היום, אתה אומר מעכשיו, אני אלך אחרי השכל שלי. מה השכל שלי אומר? אני עושה. מה השכל שלי אומר? אני מקשיב לו. אם אתה תפתח עם השכל שלך מערכת יחסים טובה, אז אם אתה תבוא לכעוס עליה, השכל שלך יגיד לך, רגע, למה אתה כועס עליה? לא צריך, או כאן לא כועס עליה. אבל אם אתה ביום יום מתעלם מהשכל שלך, מתעלם, אתה מקבל את הברורי הזרה ואתה מתעלם מהם, אז אחר כך בזמן אמת, אתה מרגיש שנאה, והשכל אומר, אתה לא צריך לסנוע, ואתה בכל זאת שונא. מה שבאתי לומר, שזה תרגולות, ביום יום, זה לא רק בזה. מסביב. כל פעולה... עוד דוגמה שסיפרתי כאן, בוסים. נכון, נכון. אם אתה עושה את זה אלף פעם, על אלף דברים כאלה, אתה מגיע למצב שאתה גם לא שונא את גוף שלך. זה כמו נגיד בן אדם אומר, כל פעם שאני מגיע לתחרות האולימפית, מבקשים ממני להרים את המשקולת 200 קילו, לא מצליח. בכלל לא מצליח להזיז אותה אפילו. אמרו לו, אוקיי, ואתה... מה אתה עושה? כן, אתה עושה אימונים? לא, אתה אין לי כוח לבוא לחדר כושר, עזוב. אז איך תורים את זה? נכון. עכשיו, אתה יש לך משקולת של 200 קילו עליך, אפילו אתה באימון, אתה זור, אתה מגיע לאולימפיאדה, אתה לא צריך להרים 200 קילו, זורקים עליך 200 קילו, אתה צריך לתפוס. עכשיו, אתה אומר, כל פעם שזורקים עליי את 200 קילו, זה נופל לי על הראש. אני מסביר לך, אין לך חדר כושר, תעשה אימונים, יום, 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 ואז, בפעם הבאה שזרקו עליך 200 קילו, אתה תתפוס ותזרוק את זה חזרה למעלה. הבנת את הרעיון? או שתתפוס, ואז בנחת תניח את זה.
לתרגל. כן, זה בעיות, זה קו חשיבה. כל הדיון שלנו גם בעצם, של כל הזמן לראות אם זה טוב לי או רע לי, להגיע בסוף לשור של הבעיה, גם בכל מה שדיברנו, רק לא ספציפית, להגיע לכלום, כאילו שבסוף אין שום שאלה, ואז גם אם טוב, ודאי מה, אני מקבל שטוב אז טוב, אז רע עצמה. בדיוק. זה הלכת לפי הגיון של השכל? אני אומר שתצמד לאמת. מה זה אומר להצמד לאמת? זה אומר שאם אתה, יש לך ספקות לגבי משהו, אל תשחק אותה שאתה בטוח בו, לדוגמה. כשאתה מדבר עם אנשים ביום יום, אתה אומר, אה, תראה מה הוא עשה לי. אתה בטוח שהוא עשה לך את זה? אולי זה רק מה שאתה חושב שהוא עשה לך. אני רואה שהוא עשה לי. לא, אני אומר, לא, בסדר. אני אומר, לפעמים מישהו אומר לך משהו, ואולי לא הבנת אותו נכון. זה גם נכון, אתה צודק. אני יודע שאני צודק, אני אומר, אבל מה שקורה זה שלפעמים אתה משחק אותה שאתה בטוח במשהו. קודם כל. שבלב אתה אומר, אני לא בטוח, אולי לא. אולי לא הבנתי אותו נכון. אולי הוא לא הבין אותי נכון. אולי לפני כן קרה משהו. אולי לכן קרה משהו. אולי אני לא בטוח בזה, אולי אני לא יודע את זה. קודם כל אני סובל עליו, אני מחל עצמי, ואחרי שאני רואה שלא הבנתי נכון, אני אומר את זה. זה מה שדוגמה, אני יכול לעשות את פרושתו, כי אני בטוח שיש דברים שאתה... לא, לא, עזוב, עזוב, שתחיל מדברים. לא, לא, גם. שתחיל מדברים. שמש לו יותר קושי. יש לי גם אנשים בעבודה שבאים אליי שואלים שאלות, ואז הוא מראה לי איזה משהו, הוא זורק לי איזה משהו, והוא לא הבנתי אותו, ופשוטי כאילו שהוא כועס עליו, אחרי זה בעצם שהוא בא פעם השניות, אני מכנס על המשרד. הוא לא כעס עליי, הוא בכלל אמר לי, זאת הסיבה, אני כאילו הייתי בסרט עליו, כאילו מה, זאת אומרת, שמה, עשית שיקרת את עצמך? וכל הזמן אמרתי, מה הוא רוצה, אחרי שהבנתי שזה לא שיקרת את עצמך, זאת אומרת, לא צריך באמת, כאילו, אולי...